יושב לידי רוברטו שהגיע מוונצואלה הרחוקה. רוברטו, מה העניינים? הכל בסדר, הכל טוב, מעולה. איזה מבטא. טוב, ספר לי מה הולך בוונצואלה, מה קורה שם במקום הזה? המצב שם באמת על הפנים. יש לנו נשיא, הוא לא כל כך סימפטי בעצם. יש לנו בלגן עם כל המצב הכלכלי, כל המצב הסוציאלי שם. יש עכשיו קצת אנטישמיות גם, הוא נורא חבר מאחמדינג'אד. חבר של אחמדינג'אד. כן, כן ממש, משחקים דוקים וזה. כן, כן. אוקיי, אז בעצם מה, החלטתם כל המשפחה פשוט לקום ולעזוב ולהגיע לישראל? נכון, נכון. ולפני כמה זמן זה קרה? לפני 2 עלינו כל המשפחה שלי, אחותי עלתה לארץ לפנינו, שנה לפנינו, ואחרינו גם דודה, סבתא, כאילו ממש כל המשפחה עלו לארץ. ואיך פה? באמת מעולה, מעולה. אנחנו בכפר סבא, הגענו בפרויקט עלייה של כפר סבא, עם העזרה של הראש העיר בכפר סבא, ועם השכנים, גם עם הראש העיר, עם כולם, באמת הם עזרו לנו המון. טוב, אז עכשיו באמת נגיע לנושא של התוכנית שלנו היום, שהוא נושא מאוד חגיגי ומאוד רומנטי, והוא אהבה. יש לך חברה? לא, אין לי חברה, אני בחיפושים. כן, קצת. אוקיי, ומה אתה מחפש? כאילו, מה אתה מחפש שיהיה בחורה שלך? בעצם שיהיה ישראלי, שאני גם יכול לשפר את העברית שלי איתה, ושאני יכול להקים משפחה פה בארץ איתה, כאילו שהיא קולטת לי פה בארץ, שאני לא יכול לעזוב לשום מקום אחר. רוברטו, יש לי חברה, קוראים לה מיטל. אוקיי. אנחנו נדבר על זה אחרי זה. טוב, איזה שיר אתה מקדיש? זה הכל בשבילך, של דני סנדרסון. וואו, זה שיר רומנטי. כן, אני מאוד אוהבת. זה הכל בשבילך, של דני סנדרסון.